פעם אחת באתי אצל הרבי, ואני לא אשכח את זה. והיו לי פה בצהל אי אלה בעיות. הייתי מאוד בידידות עם הסגל הפיקודי הגבוה, תמיד. עם משה דיין הייתי בידידות אישית, הוא התחתן אצלי בבית. פעם שנייה הוא התחתן אצלי בבית. הייתי איתו מאוד מאוד בידידות. והוא גם נתן לי את האלוף. הייתי מאוד, ולא הוא, גם כל הפיקוד. הייתה הערכה הדדית, ואני ידעתי מה הם מסוגלים לעשות, והם ידעו גם מה אני מסוגל לעשות. אבל הייתה באמת יחס של ידידות. הייתה פה בעיה קשה מאוד, אני רוצה להרחיב בה את הדיבור, על נושא שבת בצהל, ועל איזשהו עניין. ולי הייתה דעה משלי, והסגל הפיקודי הגבוה, החל מהרמטכ"ל, ואת שר הביטחון לא הספקתי אז להזיק, הוא היה נגד, כלומר, הוא אמר, הרב, אל תתערב, אמרו את זה בצורה יפה, אל תתערב, אל תתערב, אנחנו חייבים לעשות את זה, וזה אל תתערב. ובינתיים נסעתי לחוץ לארץ. וזה מאוד העיק על נפשי. ובאתי וסיפרתי את זה לרבי. לשום אדם לא סיפרתי, לשום אדם לא. אבל הרבי סיפרתי, ידעתי שזה סודי, והיום כבר מותר לדבר, אני לא אומר בדיוק מה שזה היה. אמרתי, באתי על זה עם הרבי. אמרתי לרבי, לפי תפיסת האמת שבי, אני צריך פה למחות בכל תוקף ולא לתת לזה לעבור. אבל הם אומרים שאני אשתוק ולא אתערב, אז אולי באמת זוהי הדרך. הרבי הסתכל עליי, וכעת לא, צריך לומר את זה. כשהרבי הסתכל, יש לזה מובן מיוחד. אני שוב אומר, אני לא חסיד חב"ד, ואני גם לא מתלהב או מתלהט. אבל אני קובע עובדות כפי שאני חש בליבי. המבט של הרבי, היו לו שתי פנים, היה בהחלט על שני מישורים. מצד אחד, צריך לדעת את זה, כשהוא הסתכל עליי, גם על האחרים, אני יודע על עצמי, והיה לו מבט של טוב לב, של ידידות, של אהבה, עם קצת חיוך בפנים, זה חימה, זה היה כמו שטף, של מים חמים על נפש צמאה, וגם זה, הוא ככה דיבר, זה היה במבט שלו, בעיניים שלו, משהו מיוחד במינו, ויחד עם איזה חיוך קל כזה, זה נתן לאדם, לי, איזה מין תחושת כוח וידידות, שיש מישהו שמחזיק אותי ביד. זה מצד אחד. מצד שני גם, היה לו לרבי, מבט חודר שזירזע אותי. לא רע, לא חלילה רע, אלא מבט חודר ככה שחודר לנפש. כשהוא הסתכל לי בעיניים, זה היה בשבילו, ואני עוד פעם, אני לא מתלהב, אלא ככה זה הרגשתי. ואז כשסיפרתי לו את הסיפור הזה, קודם הוא ככה חייך, ואחר כך הוא הסתכל עליי ואמר לי ככה. אני הסברתי לו שלפי תחושת האמת אני צריך לקום ולהגיד את דברי. אבל לפי המצב אולי הכי נוח, זה קורה. אז הוא אמר לי, כך הוא אמר לי, אתה, ביידיש כבר, אתה מכיר את הסיפור של רבי אליעזר הגדול? ואתה מכיר רבי אליעזר בן הורקנוס? אתה מכיר שלא היה מוכן, הסיפור ידוע, רבי אליעזר בן הורקנוס, שבגמרא במסכת בבא מציעה שעל התנור האחנאי, זה ידוע שהוא לא היה מוכן לוותר, האמת שלו הייתה אמת מוחלטת, וסבל עד הסוף. זה ידוע, סיפור אדיר שצריך ללמוד אותו, ואני הוא אמר, אז דבר שני, אמרתי, כן, ודאי שאני מכיר. הוא אמר, דבר שני, אתה מכיר את הסיפור של עקביה בן מהללאל, גם כן אותו סיפור שלה. זה יש במסכת עדויות, שעקביה הייתה לו אמת משלו, ואמרו לו, עקביה, תחזור בך, ואנחנו נעשה אותו אב בית דין, זאת אומרת, בסנהדרין. והוא אמר, כך כתוב שם, מוטף שאני אהיה שוטה בעיני הבריות, הוא לא חזר בו. מאשר יהיה שעה אחת רשע לפני הקדוש ברוך הוא. זה שוחד. שאמרו לו, תחזור בך ונעשה אותך אב בית דין. אז הוא הסתכל, אתה מכיר את הסיפור? אז אני אמרתי לו, רבי, לא נגד מה שרבי אמר, אבל
אני ואלה הגדולים, גדולי הגדולים, הצושטל, כלומר ההשוואה, אז הוא הסתכל עליי מאוד רציני, ואמר לי, אדם שצריך להילחם למען האמת שבליבו, זה מלחמה עם עצמו, הוא אומר, אבל הוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא, שהוא אלוקי האמת. כך הוא אמר. וזה מאוד רואה שאני הייתי מאוד מזורזע, אז הוא הוסיף. ולפעמים, כך הוא אמר, אני לא אשכח את זה, ולפעמים העגלים של הים הם מאוד מאוד גבוהים ונוראים, וחושבים שתהיה שערה לעולם. פתאום הים רוגע ושקט והכל נשכח. כך הוא אמר ולא הוסיף. עד שחזרתי בחזרה כעבור שבועיים לארץ, כל העניין נשכח. מעצמו הסתדר, וכשבאתי קיבלו אותי בשמחה ואמרו, אבא אמרה, טוב שלא התערפת, בן כך עזבנו את זה וכך. זה סיפור. אז אני אינני חושב שזה ניסים ונפלאות. אבל זה אדם עם תחושות מיוחדות, נפש מיוחדת. ואני רק צריך עוד להוסיף, וזה, ואני מדבר בתוך ליבי. כשהוא נפטר הרבה, אני הגשתי כאילו מישהו מהמשפחה שלי, ממש האבא שלי, איננו יותר. והייתי הרוס ועבוד במשך זמן רב. זאת אומרת, לא יכולתי לקלוט את זה. משום מה, האמנתי כאילו, כפי שזה קורה, כי זה ירג גדול כזה בישראל, הוא יחיה לעולם. ולא, לא, נני נכנס שם לשום, לסיפור האחר, חלילה, חלילה. אלא תפות, הייתה לי תחושה כזאת. ואגב, אני רוצה גם לומר, אף פעם לא הייתי, אף פעם לא הייתי אצל הציון של הרבי. משום שזה, הרבי לא שם בשבילי, הוא בלב שלי, כפי שאני הבנתי אותו והכרתי אותו. וכפי שזה היה בשבילי חוויה מיוחדת במינה, זה גם עניין אצלי של שמחה וגם של תחושת כבוד. כלומר, זה כבוד שזכיתי עם איש כזה לקשור קשר יותר קרוב ויותר הדוק.